באיזה שמנים ובאיזה פתילות אנחנו מדליקים את נר חנוכה. אז למעשה כל השמנים והפתילות ראויים, אבל שימו לב טוב, שמן זית מן המובחר. גם הנס עצמו בבית המקדש נעשה על ידי שמן זית. אבל מעבר לכך, בהדלקת שמן הזית, בשמן יש סגולה מאוד מיוחדת. עם השמן אנחנו גם מאירים את הנשמה. הפסוק אומר, מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. כידוע שבחלקו של אשר, החלק שבו הוא קיבל, היה הרבה מאוד שמן זית. מאשר שמנה. אם ניקח את האותיות שמנה ונהפוך אותם, אנחנו נקבל את אותיות השמן. יפה. נהפוך אותם פעם נוספת, נקבל אותיות נשמה. נהפוך אותם פעם נוספת, נקבל אותיות שמונה. הכל אותו דבר, ואם נהפוך עוד הפעם, נקבל משנה, והכל מאשר שמנה לחמו. אגב, זוהי באמת הסיבה שכאשר להבדיל שבן אדם נפטר, מדליקים שמן, נר של שמן לעילוי נשמתו, וקוראים משניות לעילוי נשמת הנפטר. הכל יושב כאן על אותו המשקל, שמנה, שמונה, משנה, והשמן ושמנה, כמובן, שכל המערכת הזו נמצאת על אותו הציר. לכן המשובח ביותר זה להדליק בשמן זית. כתוב שאדם שמדליק בשמן זית זוכה לבנים תלמידי חכמים. אור התורה, כנר מצווה ותורה אור. האור של התורה מאיר והוא זוכה לילדים שהם בנים תלמידי חכמים. איזה סוג של פתילות? אז נכון, כל הפתילות טובות, אבל פתילה מפשטן או מצמר גפן הם המשובחות והמיוחדות ביותר. אנחנו כבר תופסים ומבינים שהמערכת פה היא כבר מערכת קצת יותר רוחנית. על פי הקבלה רצוי שהגבר הוא זה שיסדר את השמנים ואת הפתילות, אבל בכל אופן אנחנו יודעים שיש גם עניין לאישה לקיים חלק מהמצווה, לפחות שהיא תסדר את השמנים והפתילות, ועל ידי כך היא זוכה להוסיף עוד תוספת של קדושה ושל טהרה לתוך הבית. היא מכינה והבעל הוא זה שמדליק, וביחד הם משתלבים כשלמות אחת, כיחידה אחת, כזוג אחד. כדי להבין את המערכת הזאת קצת יותר לעומק, אנחנו כבר קולטים שהנרות הללו יש בהם קדושה מיוחדת. ואשר על כן, נר של מדליקים בו את נרות חנוכה, אסור להשתמש לאורה. לא משתמשים לאור הנרות. קודם כל נסביר למה, ואחרי זה אנחנו נסביר מה בדיוק אנחנו עושים בימינו. הנרות הללו הם קודש, ולא נהנים אפילו מן האור שלהם. הם נטו לקדושה וטהרה. מה באמת הסיבה? אז כתוב, הסיבה לכך מפני שבבית המקדש אנחנו מדליקים כמו את נרות המנורה, ובבית המקדש הנרות הללו היו נרות קודש האסורים בענה. על פי הקבלה כתוב טעם מאוד מעניין. הסיבה שלא נהנים היא מפני שבהדלקת נרות הפיזית, מה שאנחנו מדליקים פה מבחינה גשמית, את הלב העולה, את האור, אנחנו למעשה בפעולה הזו, עם הברכה, אשר קידשנו במצוותיו, מתקדשים בעשיית המצווה, על פי הקבלה אנחנו מדליקים גם מבחינה רוחנית הרבה מאוד אורות של קדושה. האורות הללו יורדים לנו בחג חנוכה. אז יורד ממקום מאוד גבוה, מי שקצת מבין במושגי הספירות, ממקום שנקרא חוכמה, בינה ודעת, זה מקום גבוה מאוד מבחינה רוחנית, והוא יורד ומגיע עד ספירת מלכות. ספירת מלכות היא הספירה התחתונה ביותר, פה אנחנו נמצאים בדיוק בנקודה הזו, אנחנו מדליקים את נרות חנוכה. אתם מבינים לבד שברגע שיורד שפע טוב לאדם, אז יש עוד כמה שמנסים לקחת דיווידנדים על חשבוננו. ומי הם? כתוב שזה החיצונים. החיצונים מנסים להידבק ולקחת מאותה קדושה, מאותו אור של קדושה שיורד אלינו לבית שלנו, לשלום בית, לפרנסה, לבריאות, הם מנסים גם לקחת את חלקם. לכן, אמרו חז"ל, אל תשתמש לאורה. ואם אנחנו לא משתמשים, אז אתם החיצוניים, מה פתאום נוגעים? אם כבר משתמשים, זה כמו שולחן עם כיבוד, להבדיל אלף אלפי הבדלות. יש לנו שולחן עם כיבוד. אם בעל הבית לא ניגש ולוקח ומתחיל לכבד, אז אף אחד מהאורחים לא ניגש. השולחן הבר עדיין נותר כפי שהוא. אז גם אנחנו כביכול לא נהנים מן הנרות, על ידי כך גם אין אחיזה לחיצוניים. אבל בכל אופן, לכן אנחנו שמים את השמש. השמש זהו הנר התשיעי כביכול, הוא לא קשור, הוא לא נר קדוש, הוא נר רגיל, לכן אנחנו גם נבדיל אותו, נשים אותו במקום גבוה יותר, לא בגלל שהוא מכובד יותר, אלא כדי להכיר שהוא שונה מאשר שאר הנרות, והשמש הוא נקרא נר של חול. ולכן אנחנו נהנים כביכול מאור השמש, למרות שיש לנו עוד ריבוי של אורות, ולא מאור המנורה בלבד. כמה נרות אנחנו מדליקים בחנוכה? אנחנו יודעים שאנחנו מדליקים 36 נרות,
לא כולל השמשים, שזה סך הכל 44, אנחנו מדליקים 36 נרות, מה באמת הסיבה עם המספר 36, מי שקצת יש לו אוזן רגישה, הוא נזכר מיד בלמדוו צדיקים, 36 צדיקים שיש בעם ישראל, הוא גם שומע עוד כל מיני מושגים שנמצאים תחת הספירה 36, ואנחנו בעזרת השם בקטע הבא נסביר על המשמעות של נרות חנוכה והברכות. להתראות.